בערבית אומרים השורטה פי חדמת א-שעב. המשטרה קיימת על מנת לשרת את הציבור. איך רוב התושבים הערבים בישראל לא מרגישים שהמשטרה משרתת אותם? כל הזמן שהמשטרה לא עושה את עבודתה, אני לא צריך תחנת משטרה. אנחנו מדברים על כל שנה עלייה במספרי הנרצחים. מ-10 שנים האחרונות ספרנו 15 מקרי רצח, היום אנחנו סופרים 75 עד השנה, והשנה עוד לא הסתיימה. משטרה על הפנים, אויבת לערבים. ולאן? ندعوكم مستمعين الأكارم أينما كنتم في المركبات وفي المنازل وفي كل مكان إلى الوقوف في دقيقة صمت احتجاجية على استفحال العنف. هاي صورتها بالجامعة بالقدس. شو أقول لك شو أقول لك شو دخرفت عن أمل كتابه الحياه. يا ريت. 14 سنين خلفوا مئات مكري رصخ شزازات خبره عربيد. امل ستودنتت بات 23 من ام الفحم نرتخى بدم كار بزمان شيجواي مشبختها بخصر البيت. وكما روف مكري رصخ بخبره عربيد المشبخه سوبلت خايه ما ذكرونات الكشيم ورصخ عدين مستوفف خفشي. رحت انا وجوز على الكنيسة وقعدنا معنا ثنياهو ووعدنا كنا خلاص الا طلع المجرم حسبنا الله ونعم الوكيل به مشترى مش حياتك אנשים ברחוב רואים אוזלת יד המשטרה, ולכן הדרישה העממית שבאה בהפגנות באופן ספונטני, תסגרו את ה... אנחנו לא רוצים אתכם, אתם לא רוצים כלום, אז אנחנו לא רוצים אתכם. הרבה סבל, הרוגים ופצועים כתוצאה מהאלימות, והקריאה הרווחת בהפגנות היא דווקא לסגור את תחנות המשטרה במקום לשבר את תפקודן. לכאורה זה לא נשמע הגיוני, אבל לתושבים הערביים יש לכך הסבר. בוא נדמיין שתחנת המשטרה במלחם נסגרה. תשמעי, היא יכולה לסגר, יש תחנה כאן בעירון, הייתה תחנה בעירון והיה פחות מקרי אלימות. עכשיו אנשים יגידו גם, הזיכרון שלך קצר, אני אגיד לכם, הזיכרון שלי הוא מצוין, הוא לא קצר, אני זוכר בדיוק, אני חי את היישוב, מאז היותי ילד. סוחרי סמים, האם תפסו אחד? יריות בכפר, האם תפסו אחד? האם פענחו מקרי אחד? אז מה תועלת מהתחנות האלה? מותרת? אני חושב שמותרת. אם יש תחנת משטרה מבלי שיש בידה היכולת להרתיע, אז אני אומר לך שתחנת משטרה מיותרת תוך היישוב. מאוד חשוב להפריד בין עניין של אלימות ובין בעניין של פשע מאורגן. כשאנחנו מדברים על אלימות בתוך החברה, אז יש צורך בתוכנית הוליסטית ששותפים בה גם הורים, שותפים בה גם מורים, גם בתי ספר, גם מוסדות קהילתיים. אבל כשמדברים על פשע מאורגן, היחידים שיכולים להיאבק בפשע מאורגן זה משטרה. מתחילת שנת 2019 משטרת ישראל פענחה 31 מקרי רצח בחברה הערבית. אנחנו נתקלים באתגרים כמו ניקוי זירת האווירה בחומרים כימיים, דחיקת תוכן מצלמות האבטחה, חוסר שיתוף פעולה של עדי ראייה שנתקלים שם, והסתרת כלי הרצח, לפעמים גם על ידי משפחת הנפגע. האתגרים האלה אנחנו לא פוגשים אותם במקרי רצח בחברה היהודית, בתוך החברה הישראלית בכלל. בחברה הערבית יש תופעות שלא קיימות במקומות אחרים במדינת ישראל. האשמת הקורבן זה אסטרטגיה שמשתמשת בה, משתמש בה ארדן, משתמשת בה הממשלה לשנים, שאנחנו הבעיה, תלכו ותטפלו בעצמכם. זה כמו הטענה שכל הזמן אנחנו שומעים אותה מהמשטרה, אתם לא משתפים פעולה. ולמרות חוסר האמון של התושבים בהגנה שתספק להם המשטרה, במידה והם יעידו נגד עבריינים, יש גם מקרים שבהם המידע כן נמסר למשטרה. פנה אליי אזרח אחד, למשל, שבמקרה
גילה הרבה דברים על הברחת נשק. באופן מקרה הוא נקלע לדבר הזה בגלל שהוא חיפש אחרי גניבת רכב שלו וניסה לאסוף ראיות על גניבת רכב, והוא מצא דברים אחרים. העברות נשק מול מצלמות, רואים את זה במצלמות אבטחה של בתים, של בתי עסק, והוא העביר את זה לתחנת המשטרה, ותחנת המשטרה לא עשתה עם זה שום דבר, כלום. מדובר באזרח פשוט, באזרח רגיל. בוא נגיד, אם המשטרה הייתה עושה את העבודה שלה, הייתה מוצאת הרבה דברים, יותר מאזרח רגיל. למה לדעתך המשטרה לא עושה עבודה מספקת ביישובים הערבים? המשטרה היא חלק מהבעיה, היא לא כל הבעיה. היא חלק מהבעיה כי המשטרה אינה מקצה מספיק משאבים וכוחות כדי להתגבר על בעיית האלימות. אין מחסור בכוח אדם. הטענה הזאת היא טענה שקרית מיסודה. כדי לטפל בפשע המאורגן בתוך החברה הערבית, לא צריך עוד כוחות, יש כוחות מספיק. צריך להחליט, לשים על האג'נדה של המשטרה המאבק בפשע המאורגן כסדר עדיפות ראשונה. بتطمن عليه بتل أبيب أكثر من أم الفحم؟ بطمن عليه هناك أشتر. هاني يروح الشغور هنا على بعيننا بعين جرار، بضلنا قاعد تيجي. بقول الطبيب عليك يا أمه، بأمرار بقول بده يروح يشتري، بقول استنى تطلع معك. نحن كل يوم بكفار شو معين الطريوت. وزي أمر دبر أحد بشو. شيش هربيت سعرين شي محزيكين بنشي. ونحن أخبرين بحكم לצערי הרע. לעוד הרק, אולי בעוד שבוע, אולי בעוד שבועיים. איך יכול להיות שיש המון נשק, ורוב המקרי הרצח השתמשו בהן בנשק חם? מאיפה מביאים אותם? אני יכול להגיד לך שיותר מ-50% מכלי הנשק שמגיעים לרחוב הערבי, לאותם גורמים עבריינים, מגיעים משטחי יהודה ושומרון. אין יום שאנחנו לא תופסים אמצעי לחימה לא חוקיים. אבל כנראה שלא תופסים מספיק. לא חוקיים. אנחנו הצלחנו למנוע ביותר מפעם אחת, גם בגבול הירדני, גם בגבול הלבנוני וגם בגבול הדרומי המצרי, הברחות של כלי נשק. שלא יגידו לי שהם לא יודעים. הם יודעים שטיל יוצא בסודן, שטיל יוצא באפגניסטן ובאיראן. הם יודעים מאוד איפה נמצא הנשק בתוך החברה הערבית. ולכן לייבש את מקורות הנשק זה תפקיד המשטרה. אתה לא חושב שהמשטרה אולי נכשלה? חד משמעית אני לא חושב. כי אנחנו פענחנו מתחילת השנה 31 מקרי רצח. ואיך שאמרתי לך, זה לא מספיק. בוודאי שזה לא מספיק. בוודאי. והשאלה שנשארה ללא תשובה, למה כשמדובר בהריסת בתים או דיכוי הפגנות ביישובים הערביים, יש מספיק כוח אדם וניידות, בעוד שלהגנה על התושבים מפני אלימות, אין. 14 שנה, תחיילי. ישנה. הדיתי اليوم بقول له بعله لجوزه. صافني بقول له روح شوف اتن روح المركز شو بدي اروح اقول لهم شو بدي اروح اساوي شو بدي اروح اقول له طيب من نساوي بعد بشهر